אני לא יודע אם שמתם לב, היום במדינת ישראל הדמוקרטיה היא בכלל הפוכה. המיעוט מכתיב לרוב. כמה חברי כנסת הזויים וסהרוריים, והם יכולים לתבוע אותי, אין לי חסינות, מובילים בעצם בחקיקה שכל מילה טובה או כל מילה רעה יכולה להיאמר, ותשימו לב, גם הקואליציה עם אנשים שיש להם איזושהי מחשבה לפחות ממלכתית נגררים אחריהם ומעבירים חוקים, לא הצליחו השבוע, ינסו בשבוע הבא, הזויים. תסתכלו מה קורה בתושבים היהודים ביהודה ושומרון. קומץ של אנשים מופרעים לחלוטין, מה שאנחנו קוראים נוער הגבעות, הוא מושך גם את הרוב הנורמטיבי שנצטרך לקרוא לו ולשאת אותו על ידיים לחזור הביתה. אבל הקומץ הזה מכתיב, ותראו גם בקהילה הדתית. אתם יודעים שמפלגת העבודה בעברה היו בה רבים מהכיפות הסרוגות, מהציונות הדתית. אבל גם כאן גופים חרדים קיצוניים בכל מיני רעיונות מוזרים של אוטובוסים ומדרכות ותור לדואר ותור למכולת בעצם מושכים, וכותב איזה רב סהרורי שאני לא יודע מי נתן לו את התואר רב בכלל מיישוב ברכה, כותב את המסמך המפייש הזה, וקמים רבנים, חלקם אני מכיר אפילו, לא נעים לנו ומסביר אני לא תומך בו אבל אני תומך בחופש הדיבור שלו. איזה חופש דיבור? על מה? על לקרוא לרצח, על לקרוא להרוג ילדים ותינוקות לפני שהם יהיו מחבלים. זה פשוט מטריף את הדעת, וזה שוב פעם מיעוטים שבקולניות שלנו, בהקצנה, במצלמות טלוויזיה ככה שמחדדות את הזווית לזוויות מצומצמות, מביאים עליהם כל הדברים.